היום הולדת שלי בגיל 19 הייתה ידועה בתור ד' חשוון. היות ד' חשוון, הזמנתי מראש לד' חשוון, משהו סמוך לד' חשוון, יום הולדת פה בחדר הזה של הרב. וביום הולדת הזנסתי כמובן איזו התרגשות והכנה וכתב ברור והכל, לכתוב את הכל בצורה ברורה, אתה עומד למסור את זה לרבה, והרבה עומד לקרוא את זה. כשאני נכנסתי, אז הדבר הראשון שכתבתי היה יום הולדת, הרבה סימן על זה משהו ושואל אותי, when is dein יום הולדס? אז אני אומר, ד' חשוון. ד' חשוון is dein יום הולדס? אומר, when is dein יום הולדס? אז אני אומר, ד' חשוון is mein יום הולדס, mein בר מצווה, mein בר מצווה is given ד' חשוון. ד' חשוון is dein יום הולדס? והרב עושה לי ככה. ואיך שאני אחרי זה יצאתי, אז בחורים אמרו, מה קרה לך שאתה היית תמיד איזה כמה דקות ויוצאים, ואתה היית איזה 5 דקות, 6 דקות. כמובן שמאוד הייתי עמום מהתשובה הזאת, וניגשתי ישר לחדקוב, סיפרתי לו. והרב חדקוב אמר לי שאם הרב אמר ככה, בצורה כזאת, זה סימן שהיום הולדת שלי לא נכונה. ועל כן אני צריך לשלוח מכתב למשפחה שהוא יוציא לו את תעודת לידה ולברר מתי היום הולדת הנכונה. אח שלי הלך לבית חולים הדסה בתל אביב, שם נולדתי, ושמה הוא הוציא לי את התעודת לידה, והתעודת לידה היה כתוב שהיום הולדת שלי זה ביוד ד' חשוון. מאז בגיל 19 היום הולדת שלי זה יוד ד' חשוון, לא ד' חשוון.